זאת הייתה בהחלט פנימייה ששם לא היו רק ילדים יהודיים. הלכנו לבית ספר בשמוניקס. הלכנו תחת שמות לא יהודיים. שינו לנו את השמות, אבל אף אחת מהחיות שלי לא זוכרת איזה שם היה לנו. זה גם נמשך יחסית זמן מאוד קצר, אבל בפירוש אני זוכרת את הבניינים של בניין הבנות, בניין הבנים. שלחו אותנו לבית ספר, והיפה היה, המטפלות שלנו היו עובדות סוציאליות יהודיות אשר היו קשורות לעוזה. והן בהחלט, למרות שבראש המוסד עמדו נוצריות, הן עמדו על כך שאנחנו נישאר ונמשיך לדעת שאנחנו יהודיות. עשו איתנו קבלות שבת, שרו איתנו שירי שבת, עשו איתנו פעילות של האקלרור, של הצופים, ונתנו לנו חיים מאוד, מאוד, למרות שהיינו ילדים עם מקרים סוציאליים מאוד קשים, הם דאגו שיהיה לנו מאוד נעים. זה היה בית מאוד חם.